ערב טוב, אנחנו הולכים לעסוק בנושא מורכב, נושא קשוח, דין מגבונים בשבת, מגבונים לשולחן, מגבונים לתינוק, מגבונים היום זה גם להיט למבוגרים. בקיצור, לכולם, כולם משתמשים היום במגבונים, בבית הכיסא, מחוץ לבית הכיסא, כל מיני כאלה דברים. מה הדין? אנחנו ננסה לברר כמובן דרך סימן שין כף. שין כף סימנך שיהיה קווץ, שין כף בזה, קווץ, שחיטה, בשולחן ארוך, ככה אנחנו זוכרים את זה, שין כף שיהיה קווץ, בסדר? זה דיני סוחט. אנחנו נצטרך כמובן לדבר מדין שחיטה, זה הנושא המרכזי שלנו, ואני אצטרך לסכם לכם בקצרה את דין שחיטה בשבת, אז מזה אוטומט נרד לדין מגבונים, וסגרנו סיפור. אז מתי יש דין שחיטה? מתי יש דין איסור מפרק? כמובן אנחנו מדברים בדברים שאינם גידולי קרקע. אם זה גידול קרקע, נגיד לשחות זיתים, לשחות ענבים וזה, אתה עובר איסור תורה. אז זה אני לא הולך לדבר בשיעור. אני אומר, כל החשש שלנו, וכבר הנה אנחנו לשם מורדים, כל החשש בשחיטת מגבונים הוא מקסימום איסור דרבנן. כי הכלל אומר, דברים שאינם גידולי קרקע, אם אתה שוחט, אתה עובר על איסור דרבנן. עכשיו השאלה פה, מה קורה עם הסחיטה? האם המים הולכים לאיבוד, לא הולכים לאיבוד? מה קורה במציאות? ננסה לנתח את הכל. אז בואו נפתח כבר במקום מספר אחד. רסק עגבניות? זה נחשב, לא? סחיטה? רסק עגבניות? כן, אז זה סחיטה באוכלים. השאלה אם יש דין סחיטה באוכלים, בצורה פשוטה, ודאי לספרדים מקלים בזה, לגבי אשכנזים יש דיון, סגור סוגר. עכשיו לגבי דין סחיטה בשבת. בבית יוסף תראו במקום מספר אחד, כבר פרש רבנו תם, דתרי גבני סחיטה נינו. יש שני סוגי סחיטה. אחד תולדה דמלבן, ואחד תולדה דדש. זאת אומרת, בסחיטה יש שני איסורים. בן אדם בא עושה סחיטה. כל סחיטה בשבת. אחד זה מצד מלבן, אחד זה מצד... דש. יש שני סוגים, אבל בסופו של דבר יש שני איסורים. אם אני בא ואני סוחט שני איסורים, אני צריך לדון אחד מצד מלבן. מה זה מלבן? כיבוס. את מה אני מכבס? על ידי שאני סוחט את הבגד, אני מכבס את מי? את הבגד. את הבגד. ראיתם פעם מכונת כניסה? כנסתם שם, ראיתם? יש פעולת סחיטה. בלי סחיטה אין כיבוס לבגד. אז זה דיון אחד שאני צריך לדון בו, בכל סחיטה. דיון שני זה מצד דש, מצד מפרק. מה זה אומר מפרק? אני תמיד אוהב להסביר את זה דרך פרה. לחלוב בשבת. האיסור לחטוף בשבת, פוסק הרמב״ם, זה מצד מפרק תולדה דדש. מה אתה עושה? אתה מפרק את החלב מתוך הטיני הפרה. מה זה מפרק? אתה מוציא. אתה מוציא את הזה. מה אני עושה במגבון? אני מוציא את המים הבלויים מאיפה? במגבון. אז לכן יש פה לכאורה דיון משני הצדדים. קדמתי לכם, קודם כל אני בכוונה, לא מדבר על מגבונים, אני עכשיו מדבר בכללי. אז נסכם, יוצא מהבית יוסף הזה, שכל סחיטה בשבת יכולה להיות שני איסורים יש בה. איסור אחד מצד מלבן, איסור אחד מצד דש, מצד מפרק. זאת אומרת, אם אתה תפתור לי אחד, אתה צריך לבדוק שאתה פותר לי גם את השני. אי אפשר, אתה לא יכול ככה... לפסוח על שני הסעיפים, אתה צריך לטפל בשניהם. עכשיו, אם אנחנו ניקח את זה צעד אחד קדימה, אם אתה סוחט בגד לאיבוד, סוחט את הבגד והמים הם הולכים לאיבוד, יש שם דש או אין דש? אמרנו, מה זה דש? מפרק, אני מוציא את החלב. אני רוצה את החלב או לא רוצה את החלב? רוצה. לא רוצה. אז אם אני לא רוצה את החלב, אז אין לי פה בעיה של מה? שדש. אין לי פה בעיה של מפרק. אם אני מוציא את המים ואני לא משתמש במים, אין לי פה בעיה של... מפרק. כן, לא, אבל מצד הדין... רגע, עוד שנייה, נראה אם זה איסור דרבנן. דאורייתא, בצורה פשוטה, דרבנן הוא מותר. בסדר, שאלה טובה. אבל בצורה פשוטה, אני עכשיו אותו יורד, אני מסמן וי, אין פירוק. למה לא? אין דש, כי אני לא משתמש במים. רק שנייה אחת, נסיים את המהלך. וגם אין לי פה מלבן. אין, למשל, אם למשל בלוע בתוך בגד יין או שער משקים, אני בא וסוחט. יין או שער משקים, בסחיטה של זה, זה לא מלבן את ה...
החוקצה. את הבגד, זה לא מלבן את החוקצה. אז במקרה כזה, אם אני סוחט, שימו לב, אני סוחט יין או שער משקים מתוך בגד, ואת היין והשער משקים מבחינתי שילכו לאיבוד. יש דאורייתא או אין דאורייתא? ודאי שאין דאורייתא. או, יש דעות בראשונים שבסחיטה כזאת, גם אם המשקים הולכים לאיבוד, יש איסור דרבנן. אבל יש דעות בראשונים שאומרים שזה מותר, וככה פסק השולחן ערוך. שולחן ערוך פסק, ידידי היקרים, שאם אתה מפרק שער משקים מתוך, יש לך פה איזה משהו שאתה צריך לסחוט אותו, אם אתה מפרק את זה, המים הולכים לאיבוד, במצב כזה פסק השולחן ערוך, שזה מותר לך תחילה. ככה פוסק השולחן ערוך. עוד מעט תבינו מה נפקמין לגבי מקבונים, אני עוד שנייה מגיע. אני רק רוצה לסיים את ההקדמה שלי, ואז אנחנו נגיע למקבונים, ולפני כן אני אעשה פאוס, נשמע את שאלותיכם. תראו מה השולחן ערוך הקל במקום מספר 3. סימן שין קף סעיף זה. אני סוחט עכשיו דברים שבסחיטה הזאת אני לא מתכוון להשתמש במשקים הנאבדים, אלא אני מתכוון למשל לתקן מאכל. כמו שמישהו שאל אותי שבוע שעבר, הרב, השניצל ספוג פה, האם מותר לי מה לעשות? לסחוט את השניצל או לשים עליו מה? נייר סופג. נייר סופג וזה, שיספוג את השמן. לכאורה, אתה חושב בראש, אתה אומר, בוא נסחיטה. מה זה הדבר הזה? תשובה לפי פשט שולחן ערוך, זה מותר. מותר לך תחילה. מדוע? בואו נראה במקום מספר 3. אומר לנו שולחן ערוך, תראו, פילי פלאות. לסחוט כבשים, מה זה כבשים? מיני פירות וירקות וכו', ושלקות. תלוי למה אתה סוחט. אם לגופם, אם אתה רוצה לצורך הפרי שלא יהיה בפרי את המים, אבל שאין צריך למים, ואינו סוחטן אלא לתקנם לאכילה, אפילו אם אתה סוחט לתוך הקערה שאין באוכל, אפילו אם מה אתה עושה? אתה עושה פעולת הסחיטה ובסוף יוצאים לך משקים, יוצא לך שמן, אני בא לצ'יפס, עושה לו ככה, סוחט אותו ככה, יוצא לי שמן, טיפות שמן. אני שם קערה, סופג את השמן, מותר או אסור? פוסק שעוד מותר. מותר לסחוט את השניצל מהשמן שלו? מותר! למה מותר לסחוט את השניצל מהשמן שלו? כדי גופו. או, מסביר לנו המשנה ברורה במקור 4, ואף שסוחט לתוך, אתם רואים בחלק המודגש, ואף שסוחט לתוך הקערה בין המשקה הולך לאיבוד, מכל מקום, כיוון שאינו מכוון בשביל המשקה, אינו בכלל מה? אינו בכלל מלאכה. זאת אומרת, אם אתה סוחט כדי לתקן את המאכל, והמשקים הולכים לאיבוד, או גם אם המשקים לא הולכים לאיבוד, בכל מקרה הדבר הזה הוא מותר. למה? כי מה עיקר המטרה שלך? תהיה דוגרי עם עצמך, מה עיקר המטרה שלך? אתה רוצה את השמן? או אתה רוצה ש... אתה רוצה שלא יהיה שמן? זה מצוין, אבל אם אני סוחט עכשיו מבגד יין, אני מוציא יין, עכשיו, במצב כזה, שוודאי שלמה אתה עושה את זה, אתה עושה את זה כי אתה רוצה מה? אתה רוצה את היין, אז במצב כזה, זה אנחנו נגזור, זה יהיה איסור. בסדר חבר'ה? אני עוד פעם חוזר על הקדמה שאנחנו נהיה כולנו מפוקסים, כי אז אני ישר ירד למקבונים. אז אמרנו, בדין סחיטה יכולים להיות שני איסורים. איסור אחד מלבן, מה זה מלבן? מה ההגדרה של מלבן? יפה מאוד, אתה מכבס את הבגד על ידי הסחיטה. איסור שני זה מפרק, דש. מה זה מפרק? אמרנו מוציא, כמו חליפה בשבת. אם אני סוחט בגד והמים יוצאים לאיבוד, ובבגד עצמו אני לא עושה כביסה, למה? כי זה לא מים, זה יין או שער משקים. אין איסור, אמרנו שולחן ערוך פוסק שזה מותר. מלכתחילה. אז זאת אומרת שרק אם... מותר! זה רק אם נגיד נשפח הבקבוק של יין על החולצה, אז מותר לך לסחוט את זה, אבל אם זה... אם אסור לך לשפוח על זה מים ואז לסחוט. לא, אם יש לי יין על הבגד, ודרך לסחוט יין מהבגד, יין בלוע מהבגד... מה? אתה מוסיף קצת מים על מנת לסחוט. כמו סמרטוט, לא, כמו סמרטוט לנו. נו, לעשות פעולה של סמרטוט, אתה מכבס את זה. אז איך אבל אם זה רק יין כן, אבל אם זה רק יין אז כן, לא? אם זה יהיה, נגיד שער משקים, עזוב יין, שער משקים. אם זה יהיה שער משקים, אתה צודק. יין יכול להיות שיש לו דין אחר, בפני עצמו. אבל בצורה פשוטה. גם מים או שרק מיצים? לא, מים זה מכבס. מים, אתה מכבס את הפעולה הזאת, אתה מכבס. למשל, לקחת בשבת, לעשות ספונג'ה, לקחת את זה ככה. נגיד ספונג'ה, אני לא עושה ספונג'ה, אני רק שם את
בגד על המים. עכשיו, ואז הבגד ככה, אני בא, עושה את הפעולה הזאת, ובוודאי, שחיתה מהתורה. אבל לשים על מיץ זה מותר. אה? לשים על מיץ זה מותר. יפה מאוד. אם אני עושה ככה במיץ, כשאני לא צריך את המים, המים אוכלים לבוד, זה מותר. ככה יוצא לפי שולחן ערוך. עכשיו, אם אנחנו הבנו עד כאן את כל, את כל הגזרה, כן. רציתי לשאול על הדש, למה צריך שיהיה, למה יש צורך ב... כאילו, למה צריך שיהיה צורך בדבר בשביל שזה יהיה דש? אתה אמרת, החלב, אתה צריך את החלב, במים אתה צריך את המים, אז רק בזה יש דש. יפה, כי זה הגזרה, זה הגזרה של התורה, כשבן אדם מפרק, זה רק אם הוא רוצה את זה. אבל אם הוא לא רוצה את זה, אם זה הולך לאיבוד, אז אין לי איזה טעם, זה לא המלאכה. מלאכה של מפרק זה שאני עושה את זה ואני רוצה את הדבר הזה. אם אני לא רוצה את זה, אני לא משתמש בזה, אז אני סתם עושה את זה. אין לי שום צורך, אין לי שום צורך בדבר הזה. במצב כזה ראינו התלבטות, האם זה מלאכה שאני צריכה לגוף היסוד הרבנן או מותר? שורן אהוב פסק עקרונים שמותר, כן? מה שאמרנו עכשיו, שאפשר לשים מטלית על מיץ, מטלית רטובה או רק יבשה? לא, מטלית, השאלה אם אנחנו, מה, מטלית רטובה ממש? כי לא, לך, לך. אם זה לך בצורה עדינה, אפשר. נגיד, יש לי עכשיו, נשפח פה איזה משהו בזה. אם זה עכשיו ממש לכלוך גדול, אז זה מאוס וזה, מותר מה לעשות, נשפוך מים ולהתחיל מה לעשות, ספונג'ה, להתחיל לנגף, להוציא החוצה, בלי מגבת, לא עשיתי כלום. אבל אם זה משהו מקומי, מותר מה לעשות, לשפוך טיפה מים, ולשים, לקחת את הסמרטוט, לשים אותו בצורה עדינה ככה, להעביר אותו, אין בעיה. אבל אם אתה מתחיל מה לעשות, בחוזקה, לשחות, עוד מעט נראה שזה ודאי, אסור הדבר הזה. בסדר, בצורה עדינה אפשרי ככה לנקות מקומית, גם אם יתמלא קצת במים, זה בסדר. כן, מי רוצה? לגבי מלבן, איך אני עובר על האיסור? לא הבנתי. מלבן, אתה סוחט, אתה מכבס את הבגד. הסחיטה זה חלק מפעולות של... כיבוס. כיבוס, איך אתה מכבס? מה המכונת כביסה עושה? היא סוחטת, יש לי אפילו במכונת כביסה שלי, מצב סחיטה. הוא רק עושה את הסחיטה, כן? נראה לי עם כל המכונות. מצב סחיטה, זה מה שעושים. לכן, ידידי היקרים, זה דבר שמאוד מאוד חשוב להיזהר מהדבר הזה. עד כאן ההקדמה לגבי סוחט, עכשיו אני רוצה להגיע למגבונים. כן, שאלה אחרונה. כן, לסחיטה של פירות לדוגמה, לימון, תפוז. שאלה נפלאה. אז זה מתחלק לשלוש, זה שולחן ערוך סימן שין קף סעיף א', אם זה זיתים וענבים, דאורייתא. אם זה דברים שרגילים היום לסחוט אותם, והיום לצערנו הרבה הרבה דברים רגילים לסחוט, גם רימונים, גם גזר, גם זה, אז זה איסור דרבנן, כי זה לא דגן תירוש ויצר מהתורה, ואם אתה סוחט עכשיו מלפפון, אין בזה שום איסור. כי אף אחד לא רגיל לסחוט מלפפון. אז תסחט מלפפון. לא, אבל איתן זה דוגמה. כן, יהיה בסדר. לימון. ותברך את זה אחר כך. לימון לסלר. אה? לימון לסלר. לימון לסלר. מותר סחיטה לאוכלים. הרב עובדיה מתיר גם לא לאוכלים. הרב עובדיה מתיר גם... זה כי יש שני טעמים בבית יוסף, תסתכל בשימן של כף סעיף ו, מותר לשחות לימוניש, ככה לשון השולחן ערוך. מותר לימוניש, יפה, יכול להיות שהיה יותר מיוחד ללימון, אני לא רוצה להיכנס לזה, אבל בצורה פשוטה, רוב הפוסקים מתירים רק לתוך אוכל, הרב עובדיה מתיר לשחות לימון גם לתוך קערה. בסדר? מה זה לתוך אוכל? גם בזה יש מחלוקת, האם זה לתוך אוכל שיגלוש או רק לתוך האוכל? עצמו חזוני שרק לתוך האוכל, המשנה ברורה הייתה גם טיפה שיגלוש, נגיד בסלט, שיגלוש מסביב קצת, בסדר. אבל בעיקרון, זה בגדול הדינים. השאלה שלנו, האם מותר להשתמש במגבונים? הנה אנחנו מגיעים עכשיו כבר לנושא המרכזי. אז אני שואל אתכם עכשיו, מה אתה אומר אחיה? אם אנחנו מדברים פה על מפרק או על מלבן? מה אתם אומרים? מלבן. יפה מאוד. אנחנו מדברים פה על מפרק או על מלבן? אתה אומר מלבן? לא, כן. לא, לא, לא. מפרק או מלבן? לא, לא, לא. מפרק, אני חושב לך. יש לך צורך. אתה מלבן את המגבון, אתה לא מלקה אותו. אבל יש לך צורך במה שיוצא ממנו. יש לך צורך במים שיוצא ממנו. יפה מאוד. אומר לנו תואר, אנחנו לא מדברים פה על מלבן, כי המגבון בכלל מתלכלך, אז ודאי שזה לא כביסה. אנחנו מדברים פה על מפרק. פירוק, הוצאת המים מתוך ה... מגבון. עכשיו, כולכם יודעים שהמגבונים ספוגים ב...
מים זה ודאי כולם יודעים. עכשיו, צריך לדעת שיש מגבוני בד ויש מגבוני נייר. מבחינה אמיתית, הלכתית, אין הבדל בשניהם. אתם מכירים את זה? או שאתם מכירים רק מגבוני בד? מכירים מגבוני נייר קצת? יפה, אז יש גם מגבוני נייר. האמת היא, לא, כי יש, למה אני אומר את זה? יש פוסקים שרצו לעשות, למשל, הערכות יוסף בשנת תשעים סמך ד', הוא כתב שיש איסור להשתמש במגבונים, מותר רק במגבוני נייר. אני לא הבנתי, מה זה המגבוני נייר? והוא הסתמך על האגרות משה, כי האגרות משה אמר. הסתכלו שנייה באגרות משה, הוא אומר במקור 6, מסתבר דה בנייר אין להחשיב זה דה סחיטה, דה לא נבלע בתוך הנייר. אתם מבינים איזה נייר מדובר פה? רבותה, נייר דפדפת, מחברת. אם אני אקח דף ואני אשפוך עליו, מה יקרה? המים יעמדו. חוק פיזיקלי פשוט. שאם אתה לוקח, איך אתה יודע אם זה נסחט או לא נסחט? אם אתה לוקח ואתה שופך מים, אם זה מתחיל מה? להתפשט, יפה מאוד. אם זה מתחיל להתפשט, סימן שזה מה? שזה נספק, ואז יש פה עניין של סחיטה. אבל אם זה עומד על הנייר, או נמצא מעליו, אין פה דין של סוחט. לכן האגרות משה מה אמר? מגבונים כאלה שיש נייר עליהם. אמר לנו האגרות משה ש... בכבוד. מגבונים כאלה שאין בעיה, אמר לנו האגרות משה שהם מה? שהם עם נייר, לכן אין בעיה, אבל מגבוני בד הוא רצה לאסור. תשובה, אנחנו עכשיו מבינים שאין הבדל בין מגבוני נייר לבד, כי בשניהם היום זה בולע. זה לא נייר, נייר דפדפת או נייר ספר או משהו כזה שהוא בקושי בולע או משהו כזה, הוא נמצא על. זה ממש בולע בפנים. לכן אני אתייחס פה, מבחינה בצורה פשוטה, אני אתייחס פה לשניהם כאותם דינים. עכשיו תבינו לאן אנחנו חותרים. המציאות היא שאם אנחנו אומרים שזה סופג וזה מתפשט לצדדים, לכאורה אני צריך לסגור את השיעור, יש איסור, וזה הכי קל לעשות, יש איסור להשתמש בגבונים בשבת, כל טוב, תהיו חזקים. זה היה אפשר, היה אפשר לעשות ככה, אבל האמת היא, שזה לא נכון מבחינה הלכתית. אמנם נכון שיש דין סחיטה. מה זה אומר דין סחיטה? אתה מוציא את המים הבלויים בתוך המגבון, כמו שהסברנו בתחילת השיעור, שאם אני לוקח פרי ואני סוחט אותו, אז בזיתים וענבים זה... אסור דאורייתא. דאורייתא יפה מאוד, שאר הדברים זה דרבנן, אני מפרק את הנוזל וכו' וכו'. אבל צריך לדעת שיש לא מעט סוגי מגבונים, וכאן חשוב מאוד להקשיב, יש לא מעט סוגי מגבונים שהם לא כל כך ספוגים. אני לא יודע מה זה, יש מגבונים שתמיד גיסי קונה אותם, כתוב שם מגבונים מותרים בשבת. מכירים את המגבונים האלה? איזה חברת פרש, משהו כזה? כתוב שם, המגבונים מותרים בשבת. לא יודע איך הם קבעו שהם מותרים. הם דווקא סוגים אולטרה, אני לא יודע, הם מגבונים כאלה איזה. בדרך כלל המגבונים של ה-4 ב-10, האלה של הזה, אתם יודעים, המגבונים האלה שבקושי אתה... טולי, כן, טולי. כן, טולי, בדיוק, יפה, טולי. 72 מגבונים ככה כתוב לך שם. אתה מוציא את המגבון, אתה מחפש איפה המים? איפה המים פה? כאילו, זה אמור להיות מגבון, זה לא נהיה טישו. איפה המים פה? אתה מחפש את הדברים האלה וזה מאוד קשה למצוא. יש כאלה הרבה, במיוחד החברות הפשוטות. כן, אם אתם תיקח עכשיו של פמפרס, מגבונים של פמפרס, האבא של הספיגה, כן? זה ברור שזה... ובדיוק כל החבר'ה האלה. אבל אני אומר, רבותיי, אם אני לוקח, שימו לב, מגבונים שהם לא כל כך ספוגים, ואתה משתמש בהם בעדינות, בצורה שזה לא ודאי סוחט, התשובה היא שזה מותר. עוד פעם, אני חוזר על שתי הגבלות שאני נותן כדי לזכור אותן. אחד, מגבונים שהם מגבונים שאתה מחפש את המים, כן? הכוונה היא מים מאוד מאוד עדינים, זה הכוונה, כן? ודבר נוסף, אתה לא עושה שימוש בחוזקה, הלכה למעשה זה מותר להשתמש במגבונים כאלה. מדוע? למה מותר? מכיוון שאני לא מכוון מה לעשות, לסחוק. רגע, אבל אולי זה פסיק רשע, גם אם אתה לא מכוון, אבל פסיק רשע שאתה מוציא עכשיו, מים, מה הלכה רבותיי בפסיק רשע שאני מוציא מים? פסיק רשע דניחא לאסורה, לא? אה? וזה ניחא, אומר לנו נפתלי, מצוין! זה פסיק רשע דניחא, למה זה ניחא? כי אני רוצה את מה? מים. אני רוצה את ה...
מים, אז לכאורה אני לא רוצה את המים שנמצאים על, אני רוצה את המים שנמצאים בתוך. אלא התשובה היא מאוד פשוטה. מכיוון שזה לא פסיק רישה, שבוודאות מה אתה תעשה, אתה תשחט את מה שנמצא בפנים, כי יכול להיות שיסתפק לך בשימוש רק מה שנמצא מעל המגבון. הרי כשאתה לוקח את המגבון, אתה רואה מים מעל המגבון, ואתה רואה מים בתוך המגבון. מגבון. אז אולי אתה משתמש רק במים שנמצאים מעל, לא במים שבפנים, לכן זה לא פסיק רישה, וזה מותר. הרב עובדיה, ראיתי מביא עוד סברה, הוא אומר, גם אם תגיד לי זה פסיק רישה, פסיק רישה בדרבנן מותר. ככה סברת הרב עובדיה, רוב הפוסקים לא מסכימים לזה, רוב הפוסקים מחמירים בזה, אבל תדעו שזה עוד סניף להקל של הרב עובדיה, פסיק רישה בדרבנן, כי אמרנו דברים שאינם גידולי קרקע זה דרבנן, מותר. אז זה אני צריך אבל שלא יהיה פסיק רישה, שלא ודאי אני אשתמש בחלק הפנימי. איך אני לא ודאי אשתמש בחלק הפנימי? פשוט מאוד, אני אקח מגבונים פשוטים, אני לא אשתמש בהם בחוזקה, והדבר הזה הוא מותר. רגע, אבל הרבה פעמים בחבילת מגבונים יש לך את הלמעלה ואת הלמטה. חבר'ה, מי יותר ספוג, הלמעלה או הלמטה? הלמטה. בדרך כלל הלמטה הוא יותר ספוג מהלמטה, ואז גם אם אתה לוקח את טולי, הלמטה יכול להיות שם מה? ספוג. יכול להיות שם ספוג. אז אתה מסתכל ואתה מסתבך, אני לא יודע, זה ספוג, לא ספוג, אני אתן לכם עצה טובה. קח כמה שאתה חושב, יפה מאוד, לפני שבת, קח 20-30, אם זה אגיס כאלה ככה, איכותים וזה, אז תשחט אותם לפני כן, אם זה טולי, מספיק רק. מספיק רק להוציא אותם, תקשור, תעשה קשירה, זה יהיה לך ברמה כזאת עדינה. לך ממש ככה בצורה עדינה, לא תכוון לשחוט, הדבר הזה מותר. אם לא עשית לפני שבת, בחוסקה? מה התהליך? אם לא עשית לפני שבת, אז אמרנו, או שאתה לוקח ומעברר אותם קצת לפני כן, או את החברות הפשוטות, לא רק טוב, אבל יש לך... גם יש את ה... איך יש מגבונים של... איך זה נקרא? זה של הבנות. לא, לא לשאול את הלכה שלי, מה זה נקרא? יש איזה... הלוקיטי, מגבוני הלוקיטי וכאלה דברים, רמי לוי 4-12 וכו', כל הדברים הללו. בקיצור, שמה זה מגבונים שאתה מחפש את המים בגדול, לכן הם עולים זול, לגיטימי. אז לכן הדבר הזה, אם אתה לוקח, אתה לא תצטרך לשחוט אותו מערב שבת, תשלוף את זה. אני משתדל לעשות את זה אצלי בבית, אני ככה שולף, כמו שפשוט אני מלכתחילה קונה את הטולי למיניהם וכדומה, אז שמה אין, גם אם אתה מוציא בשבת, אין מים, בקיצור. אין מים. ואז אתה יכול ככה לחתל את התינוק, אז אתה יכול ככה, יש כאלה היום משתמשים גם בבית הכיסא וכולי. אז איך אתה מוציא מים? מה זה? תלכו למשל לבתי כנסת פה בתל ציון, אתה נכנס שם על כל שירותים, יש לך מגבונים. ככה ראיתי זה, כל שירותים יש לך מגבונים. כאילו זה הפך להיות... סטנדרט. סטנדרט, בדיוק, זה הפך להיות... סטנדרט, אתה רוצה להשתמש בזה בשבת. אז קודם כל אתה מסתכל על איזה חברה. טוב. אבא זה... עוד מעט הם יגידו שיכתבו מפעל שאומר, כן, לטובת השבת. כן, יגידו שאני אמרתי שזה... אין לי מושג מי הבעלים. בקיצור, אין לי בעיה, בסדר, זה מידי דבדיחות. הרעיון זה טולי כמשל. בסדר? שאם זה... כן? שבסופו של דבר, אם זה חברה, אם זה הגיס... אז עכשיו, לא יודע, זה שאמרתי לכם שגיסים משתמש בהם, אני לא זוכר את זה, זה נראה לי זה... בקיצור, זה מהאיכותיים, האלה היוקרתיים וזה. כתוב שם מותר בשבת. לא יודע מי כתב שם מותר בשבת. זה מגבונים, אז אני בא לוקח 4 טיפות, ככה, אני עושה ככה, 4 טיפות יוצא לך. איך זה מותר בשבת? אני לא מצליח להבין. לא יודע מי הפוסק שכתב שם. לכן, אל תסתמכו על מה שכתוב. תסמכו על מה שכתוב, כתוב אצלכם, במוח. אצל ריבונו של עולם נתן לכם מוח. לכן אני אומר, זה מה שאתם צריכים לעשות. כמובן, השאלה שלי, אני עדיין על זה מתלבט, כמובן מותר בשביל תינוק, כמובן מותר אפילו בשביל בוגר, גם בן אדם בוגר שרוצה בשביל שירותים, מותר אם הוא לא משתמש בחוזקה, בדברים שהם, כמו שאמרנו, חברות פשוטות, או שהוא שחט את זה לפני שבת קצת, או משהו כזה, אין בעיה. אם הוא לא עשה שום מותר, אני אגיד לכם. לא כמו מותר, זה לא, זה סכנת נפש פשוטה, זה לא משהו. למה מותר? לפי מה שהסברנו. זה לא פסיק רישה. אתה לא מכוון בדבר. יש פה מאיסות, יש פה דבר מאוס,
לא, פסיק רישא יש פה מיסות, זה מותר. איך אני מוכיח את זה משולחן ערוך? שימו לב, פוסק השולחן ערוך, תראו במקור שבע, פוסק השולחן ערוך לגבי רוק. לא ישפשף ברגליו רוק על גבה כאלה. אתם מכירים אנשים עושים חי? ככה, זה. לא ישפשף ברגליו, לא יודע איך החבטיקים עושים, עושים והם משתחבים לשבת בריק. זה לא על קרקע. זה יריקה בקטנה. לא, יריקה, יריקה, אני ראיתי את זה. לא, זה לא על קרקע, אני אומר, אה, אין חשש שיש בעת גומות. זה נכון. תענה לי בבית כנסת. בסדר? זה עוד דיון. לא ישפשף ברגליו רוק על גבי קרקע משום השפעת גומות, אבל מותר לדורסו לפי תומו שאינו מתכוון. נו, אז מה אם אני לא מתכוון? מה, תכלס, אני הולך ככה, לפי תומו, מה זה לפי תומו? יש לי פה רוק, יש לי פה חול. אני הולך ככה על הדרך, אני ככה. דורך על זה, ממשיך הלאה. לא מתכוון, אני הולך ככה לפי תומיתא. איך זה מותר? הרי אתה משווה פה גומות תכלס. איך הדבר מותר? אומר השולחן ערוך, ואף אגב, דממילא ממרחו, כי לא מכוון שרעי משום מיסותא. אתם רואים שיש היתר מיוחד, ולא מכוון משום מיסותא, תהפכו את הדף. מסביר המושלם ברורה מה זה שרעי משום מיסותא. אף על פי שבעת שדורס על הרוק, מצוי שמשפשף גם כן מעט, כן, הוא דורס את הרוק, ואז אתה משפשף, אף על פי כן היתר משום מיסותא. כיוון דלא משפשף, ענה ואלה, לא אוהב פסיק רישא. זה לא פסיק רישא שאתה תשפשף גומות. זה לא פסיק רישא שאתה תסחט את המים שנמצאים מאיפה? במגבון. בתוך המגבון. נו, אבל תגידו לי, אבל זה אולי כן יגיע לזה. כן, אבל משום מיסותא, אין בעיה. תינוק, אין בעיה. מבוגר, בבית הכיסא, אין בעיה. מה זה? לנו זה אסור. לא, אם זה, אני אומר זה אותם טעמים גם ל... בין אם זה גדול, משום מיסותא מותר. מה זה גדול? לגבי... רגע, לגבי שולחן, שם קשה לי להתיר. למה בשולחן קשה לי להתיר? כי מה קורה לאדם? אם אתה בא לשולחן ועושה ככה, בסדר, אבל אם יש לך משהו שנדבק, מה בן אדם עושה, חבר'ה? אתה עושה בחוזקה. שם זה מאוד מאוד קשה להגיד שבן אדם לא יעשה בחוזקה. אז אם אתה עושה כאילו... עכשיו אני רוצה שתבינו את כל גודל היתר. באלקוט יוסף ראיתי לזה שתי התייחסויות באלקוט יוסף עצמו. לא הבאתי לכם את זה, אני הבאתי לכם רק את הרב עובדיה, אבל בסימן שין קף, סעיף מם, הוא כותב שכל משהו לא נייר, כמו נייר של אגרות משה, אסור. ככה הוא כותב. וגם ב... גם במהדורה נוספת, שיש את זה גם בעמוד... סימן מה? יש סימן שין קף סעיף מם, וגם בשבת קרח ב' עמוד שין סמך וב. הוא כתב, אני אקריא לכם את לשונו, אין להתיר לקנח במגבונים לחים רק אם עשויים מנייר, ואין להתיר עשויים בבת. זאת אומרת, לפי הרב יצחק, לכאורה הדבר היה עשוי. אבל אחרי תחקיר גדול, רבותיי, הצלחתי להשיג את חזון עובדיה חלק ד', אגב, קנו לי אותו החבר'ה לפני שנה או שנתיים, עשו לי ככה בסוף שנה, שקנו לי את החזון עובדיה, כולל חלק ו' ששם הרב עובדיה הפסיק באמצע. זו היה הכתיבה שלה, אתה רואה כאן נפטר, נפטר רסי מהגדול, כמו כאן נפטר רסי, כאן נפטר, כאילו כתב עד הרגע האחרון, גם התייבי עומר חלק י' א', הוא כתב עד הרגע האחרון, וכאן נפטר הרב, נשים היום מספרות להמשיך, אבל זה לא דומה. ואני הצלחתי לבדוק, הסתכלתי, דיברתי עם אחד הקודקודים, תגיד לי, שבת ד', מתי הרב כתב אותו? מתי הרב עובדיה כתב אותו? והצלחתי את זה, וזה כתבתי לכם פה, נתפס בשנת תשע"ב. זה בשנת הפטירה שלו, לא? לא, נפטר בתשע"ד. זאת אומרת, זה שנה וחצי לפני הפטירה שלו, בדיוק, זה ממש לקראת הסוף. תאמין שככה בשנה וחצי האחרונה הוא עשה ד', ה', חצי ו'. כן, הוא עשה ככה לפני הפטירה, הספיק קצת לכתוב הרב עובדיה. כן, אני אומר לכם, אני פגשתי עכשיו רב לאחרונה, הוא לומד דיינות. הוא אומר לי, הוא לומד עכשיו את כל יביע עומר, הוא אומר לי, אין סברה שהרב עובדיה לא יתעסק איתה. הוא אומר לי, מי שלמד יביע עומר, יכול לגשת של המבחן בדיינות. אמר לי, כך! כאילו, זה משהו מפחיד, משהו מפלצתי, הספרים של הרב עובדיה. אז אני אומר, אפשר להתלבט על מה אמר הרב יצחק הזה, אבל... מי לנו גדול כרב עובדיה בעצמו, שמה הוא כתב בסוף, מה מסקנתו באחרית ימיו, מה הוא כותב רבותיי? מגבונים לחים שעשויים לנגב ולקנח תינוקות אחר עשיית צרכן, מותר להשתמש.
להשתמש בהם גם בשבת ויום טוב, אלא שיש לי זר, כמו שאנחנו הסברנו, לנגב מה? בנחת. בנחת, ולא לדחוק המגמונים מחוזקה משום איסור סחיטה. אז בא אליי מישהו מתל ציון ואמר לי, הנה, דייק מפה מפורש שמותר רק ב... כמו שאתה אמרת, רק למי? תינוקות. רק תינוקות, לא למי? לא למבוגרים. אז מי שיסתכל שם, אני ממליץ לכולם, אחרי השיעור, מי שרוצה, יש לי את הספר בבית, חזון עובדיה, שבת ד', שם הרב נותן כמה וכמה סניפים להקל, ואתה רואה שכל הסניפים הם מותרים בין למבוגרים, בין לצעירים, ובין לתינוקות. אין שום הבדל. למה? כי אז ילבטר סברה, לך אחר הסברה. מה הסברות? למה הוא מקל שם הרב עובדיה? הוא אומר שמה, כמו שאמרנו, זה לא פסיק רשת. ואפילו הרב עובדיה אומר גם איזה פסיק רשת, יש פה ספקות רבנן, זה לא גידולי קרקע ועוד כל מיני, הוא נותן הרבה הרבה סברות. ואולי בכלל מה אתה סוחט? אתה סוחט לא את החלק הפנימי, אתה סוחט את החלק שמעל, זה אולי בכלל לא פסיק רשת. רבותיי, כל הטעמים האלה הם שייכים גם למי? גם לבוגרים, זה לאו דווקא לתינוקות. לכן אין הבדל בין מבוגרים לבין תינוקות. מותר להשתמש במגבונים, כל עוד הם מגבונים שמה? שאתה לא משתמש בהם בחוזקה, כל עוד אתה לא משתמש בחוזקה, אבל אם זה, אני אומר, מגבונים, יש מגבונים איכותיים, עם כל הכבוד, מגבון איכותי, אתה אפילו עושה פה קצת, אתה יכול כבר להרגיש את הרטיבות, הסחיטה, אתה רואה שאתה עושה פה תרבולת הסחיטה, זה דבר שקשה מה לעשות. קשה להתיר אותו, כן. אבל אם הרב עובדיה יוסף אומר שפסיק רשע דרבנן הוא מקל, אז אין בעיה בכלל. מה, כי זה מה שאמרת, זה מה שאומר. שאלה נפלאה. שואל אותנו למה פסיק רשע, והרב עובדיה, אם תסתכל שם בתשובה, הוא לא מביא דרבנן אחד. כרגלו בכל שמביא שלוש דרבננים. כן, הוא לא מביא, כמו שאמרתי לכם, אינו גידולי קרקע, אלא הוא אומר שם עוד כל מיני, הוא אומר, מה אם לא גדלו במגבון, כן? זה מה שאמרנו, אינו גידולי קרקע. והוא אומר, אולי זה, אתה לא סופג רק מה שמתוכו, וכו', עוד כל מיני דברים. עם כל זאת, אתה רואה שהרב עובדיה לא העיז להתיר אם אתה לא עושה בנחת. אתה רואה שכאילו הפסיק רשת רבנן זה יותר סניף להקל. תשים לב שבמהלך שלי אני לא הסכמתי. למה אני לא הסכמתי? כי דעת המגן עבר וכמעט כל האחרונים שפסיק רשת רבנן זה אסור. וככה זה יותר מקובל בפסיקה. הרב עובדיה מביא את זה כסניף גדול, גדול מאוד, להקל. אבל בסופו של דבר, אתה רואה שבפסיקה שלו בלמעלה, הוא לא הסכים להקל בדבר הזה. הוא כתב לתינוקות, אבל אם אתה הולך אחרי הטעמים, זה נכון, בין לתינוקות, בין למבוגרים, אני חושב שאין עם זה, אין בזה, אין בזה הבדל. אבל לא עושה הבדל בין... בין יותר לך, פחות לך, יותר מים, פחות מים. נכון, הוא לא עושה את החלוקה הזאת. אני לא יודע כמה היה בתקופתו, אני לא יודע אם אפשר גם לתת בזה שיעור. תמיד, זה דבר שקשה לתת שיעור. אתה רואה, הנה, טולי, לא טולי, מה הוא יכתוב? אין רכיבים. מה הוא יכתוב? טולי. מה רב עובדיה יכתוב, כן? לא, הוא יכול לרשום רוב מים או רוב זה. שמים כן רשום, יש יותר 80 אחוז. לא יודע אם רוב, לא יודע אם רוב. אתה מרגיש את זה, בקיצור, זה הנקודה, אתה חש את זה. אתה מרגיש מה מגבון הוא... כן, ברור שאתה מרגיש. מה מגבון שהוא בקושי. עכשיו, אם את מי שיצא להחליף לו חיתול לילדים, בעזרת השם, לא יודע, לאחל לכם שתזכו או לא תזכו, אני לא יודע, שתזכו לגדל ילדים, אבל שם אתה מחפש... אין מה לעשות, אתה מחליף לתינוק, אתה מחפש את המגבונים, האנשים מחפשים את המגבונים שיוכל בקלות להוריד. אבל אם אתה רואה, זה גם תלוי מה הסוג של הצועה במחילה מכבודכם, מה זה וכולי, כל מיני מחילה. בסדר? אז זה תלוי מה המציאות. והאם הבן אדם מספיק עם הגבונים קלים, הוא עושה לא בחוזקה, אני חושב שזה מותר הדבר הזה. אין שום בעיה. הרב עובדיה כותב את זה מפורש. אנחנו אפילו הרחבנו את הדין של הרב עובדיה בצד הזה של גם לבוגרים, אין סיבה שהרב עובדיה לא יסכים לזה. אם יש הרבה מים, אסור לך להשתמש במגבון. מה הפתרון? איך אתה מנקד את זה? יש הרבה מים? כן. יש הרבה מים במגבון, מה אתה רואה? אתה חייב לנקות את השולחן, איך יאכלו אנשים? שים על המגבון? יש לך, יש כל מיני טקטיקות. יש לספוך טיפה מים, להעביר מגע. יש לך כל מיני, יש להחליף מפה. יש את זה, תלוי מה המציאות. לעשות כל מאמץ, להגיד לך, לשמוע ממני שאני מתיר להשתמש במגבון שהוא מגבון איכותי,
בשבת, ככה, על שולחן, אני חושב שיש חשש בקלות, בן אדם מגיע ל... מה עם מגב? כן, זה חוזקה. כן, זה מגב. מגב אותו דבר. מה זה? עם מגב. מגב, מה הבעיה? זה גומי, זה לא סוחט. גומי אין סחיטה. סמרטוט. סמרטוט, סמרטוט. אם זה מגב, סליקון או משהו כזה. סמרטוט. מה זה? סמרטוט. באמת סמרטוט, השאלה אם הוא רטוב, לא רטוב, מה רמת הסחיטה. אם אתה רק מעביר את זה בקלות, בסדר. אבל אם הוא סמרטוט, יש עכשיו... אם הוא סמרטוט, סמרטוט רטוב, לבוא ככה זה ודאי אסור. אבל אמרת שאפשר לשים מים. בסדר? אמרת שאפשר לשים מים, אפשר לשים קצת מים. לשים מים ולגרוף. כי נגיד עכשיו... לשים מים עכשיו ולבוא עם סמרטוט ככה לשפשף. עכשיו יש מגבונים שהם כאילו... לשים ככה, את המפית ככה, את המגבת ככה, אין בעיה. אבל לשפשף? ברור שזה אסור. אז יש עכשיו מגבונים בכוונה ל... אה? אי אפשר באמת לדקות שולחן. בטח שאפשר לדקות שולחן. יש סקוט של שבת. יש לך, יש יפה מאוד, יש סקוט של שבת, באישור הרב מחפוד, הרב טוב ליאור, יש 7 שקלים כזה, אוורירי כזה. בסדר? כן, סק תפוחי אדמה הוא קצת קשה, הוא לא נותן אפקטים, יש סקוטים של שבת. יש לך עם מים, יש לך להחליף מפה, יש לך... אם תרצו, אין זו אגדה, רק צריך להיות רוצים במוח למצוא את הפטנט בשבת. אני מסכים אותך שאם יש איזה משהו פתאום ככה קטלני או משהו כזה, יש דיני מיסות, יש דינים שאפשר קצת יותר להכיר, אבל לשחות ככה, לשפשף עם סמרטוט רטוב, לא מכיר פוסק שמכיר, מתיר כזה. יש כיום מגבונים כאלה של הרצפה. נכון. אז זה גם אסור. מגבונים, אז זה רמה, מה רמה אתה... זה עוד פעם, זה בדיוק חוזר לאותה, זה בדיוק טולי, לא טולי, בדיוק אותו דבר. תמיד יש הרבה מים בזה. יש הרבה, לא. זה תמיד רטוב. קודם כל, זה רטוב. אבל חבר'ה, אני עושה את זה פעם, פעמיים בשבוע, משתמש איתם. הם לא הקיצה הקטע. כאילו, אני מדבר איתכם ברמה של הקרבן שלי, זה לא הדבר הכי גדול בארץ. אני עושה איתו 2 סיבובים, זהו, נגמר על החוט, כאילו. כן, זה קל. אם אתה קונה, יש כאלה של חברות ממש ממש איכותיות. ניקול. לא, גם ניקול. ניקול לא משהו בכלל. בדיוק, ירד קצת. בהתחלה הם התחילו טוב. בחדר עשינו, עושה את החדר שלנו. בהתחלה הם התחילו טוב. אני אומר לכם, זה מאוד תלוי. אני יכול להגיד לכם שרוב האנשים שמשתמשים בזה, הם שופכים על זה מים. כן. כי זה לא איכותי, זה בקושי זז. אתה עושה ככה. עוד פעם, אם אתה עושה ככה, בצורה עדינה, וזה לא סוחט, אין בעיה. אבל אם אתה לוקח חברה איכותית, גם אם תעשה בצורה לא עדינה, אתה סוחט. אין מה לעשות, זה אסור. בסדר? זה כל תלוי פר מציאות. בסדר, חברה, עד לכאן? בסדר, זה מובן עד לכאן? אז לסיכום, מה למדנו היום? למדנו דיני מגבונים בשבת. למדנו מתי אפשר להשתמש, מתי אי אפשר להשתמש. אמרנו, עקרונית, ודאי שהכי קל לא להשתמש מגבונים בשבת, זה הכי טוב לדעת כולם. אבל במציאות זה לא אפשרי, והרבה בתים משתמשים במגבונים, לכן הכי חשוב זה לזכור את 2 הכללים. לא מגבון סחוט מדי, ולא לעשות בחוזקה. לילדים, וזה ודאי אפשר להקל כמו שהקלנו על בסיס השולחן ערוך מצד מייסותה, שהשולחן ערוך אומר לך, גם אם זה, כן, שאתה עושה, גם אם זה יגיע לידי אינו מתכוון, אתה הולך ככה משווה גובות, אינו מתכוון, אומר לך השולחן ערוך, כן, אבל משום מייסותה הקלו, לפי הרב עובדיה לא צריך את זה. כי לפי הרב עובדיה, כמו שאירו פה, הוא מתיר לך, גם אם תגידי שזה פסיק קרישה, שאתה 100% מה עושה? סוחט את המים שבלועים בפנים, ואז אתה עובר על איסור איזה, מפרק ומלבן. מפרק, ואז אתה עובר על איסור, כי כל הדיון במגבונים זה מצד איסור. מפרק. מפרק, והרב עובדיה הוא מקל. אבל כמו שאמרתי מקודם, זה לי קשה עם הסברה הזאת להקל בפסיק רשת את הבנה. כי זה מה שאומר... הרב עובדיה מקל, אני לא... זה פותר הרבה דברים. בטח, זה פותר הרבה דברים. אני חושב עדיין המקובל יותר להחמיר בפסיק רשת הרבנה. אתה רואה שכל האחרונים שאני הסתכלתי עליהם ניסו זה. גם הרב עובדיה, כמו שאמרנו, הוא גם הסתייג. תיר לעשור הסתייג, הוא אמר על התיר בנחת. לכן אמרו מעטה, טולי פלוס אינו בחוזקה. ואתם מסודרים, כן? אז הרב, לפי השולחן ערוך, אז אפשר להגיד שהשאלה ששי שאל עם השולחן, אם השולחן מלוכלך, אז לכאורה אפשר להעביר עליו מגבון. כי זה דבר מאוס, אתה עושה את זה לא... אין לך פה מכבס, כי זה הופך להיות זה, יפה מאוד. ומים... אתה משתמש במים, אתה צריך את המים האלה. שאלה אם שם, גם משווה גומות, לכאורה אתה גם... לא, השאלה אם אתה תגיע שם לחוזקה. שאלה, אם יש לך עכשיו פה כתמים, שיש חשש שאתה תגיע לחוזקה, זה ודאי אסור.
אם זה מגבונים, ככה, אתה יודע, זה שולחן, המצב שלו שפיר, הכל בסדר, לא עבר עליו איזה טראומה רצינית של ילדים, שזה... כן, למשל, בבית עם ילדים זה מאוד קשה, ודווקא בבית יש דמשים, לא יודע, בבית עם הילדים שלי, אתה מוצא, יש כדי מרק על הריפלה, אתה מוצא את זה. קיצור, שמח, ילדים, משתבח שמו, ברוך השם, שלא יפסיק אף פעם. אתה רואה ככה, זה, אתה רואה ממש הרבה לכלוכים, הרבה זה. זה יהיה קשה, כי אם הבית שלי עם הילדים, כשהם אוכלים את המרק, בלי עין הרע, מסביב כל יש... כל הבית אוכל. בדיוק, כל הבית אוכל. אתה רואה מסביב ככה, הכל שמח, הכל זה. מה, לבוא ולעשות עם הגבון שם, אין מצב שאתה לא סוחט, בקיצור. אז מה, אתה שואל את זה ככה מנוחלך גם איזה... לא, תחשוב בפני איך אתה מתופל את האירוע. תשים מגבון, תשים ניילון חד פעמי, ותוריד 8-10 עבה ברמי לוי, ככה זה. אתה מסודר, תחליף עם הפעם, מה הבעיה? כאילו... צריך פשוט להתכונן, חבר'ה, לשבת צריך להתכונן מערב שבת. כמו שאני אומר, כדאי להתכונן לפתוח את הבקבוקים מערב שבת. כדאי להתכונן, מי שיש לו תינוקות עם חיתולים, לפתוח ולסגור, יש פוסקים שאומרים שכדאי לעשות את זה לפני כן. ואני מדבר את זה מצד דיני תופר, נעביר על זה שיעור. זה מעניין? לרוב הפוסקים מקלים בדבר הזה, זה כבר... כמו שאתה מתכונן לעניין האוכל, ואתה קונה אוכל ואתה מבשל וזה, אתה צריך להתכונן גם ב... שאר הדברים, נסיים פה למשל, שפה בישיבה, היה השבתות שהייתי וראיתי שלא פתחו את היינות לפני זה, אז פניתי לראש הישיבה בנושא ועכשיו הוא הכניס את זה ל... למה, אסור לפתוח יין בשבת? לא, לרב עובדיה מותר. אה. על הגרשה הזו, רגע, יין בקבוקי... זה שאלה לפי מי, זה שאלה לפי מי אתה הולך... אגב, זה לא מחלוקת אשכנזים ספרדים, כי פעם הייתי בבית מלון ושם באו זה... יש פה ספרדי? יש פה ספרדי שיפתח כפה, מה זה ספרדי? מה זה קצור? זה לא מחלוקת שולחן ערוך רמה, יש ספרדים שמחמירים ויש אשכנזים שמקלים, זה לא קשור, יש פה ספרדי, מה זה הדבר הזה? בקיצור, כן, ככה זה נשמע. הוא אמר ברמז, לא, הוא אומר לו ברמז. הוא אמר ברמז, כן? זה מזכיר ש... כמו ש... עוד דבר, זה מזכיר שהייתי אברך, אז לא תאמינו, אבל היינו אוכלים אבקת חלב נוכרי. היו ימים וזה, בקיצור היינו אוכלים, אז בא אליי אחד האברכים וזה, אתם אוכלים, אז אתה רוצה את הקורנפלקס ב10 שקלים וזה, אני מוכר לך וזה, הוא מכר לי, זה אברך מכר לי, וכשאכלתי את זה, למרות שאז הייתי מקל בהפקה, אני לא אומר זה, אז הייתי מקל, לא הכרתי את המציאות, הייתי מקל בחלב נוחי, אבקת חלב נוחי וזה, כי ככה הייתי גדלתי מבית, בקיצור אני אוכל ואני מרגיש, בונה, איזה גוי הפכתי להיות. כאילו אתה אוכל ואתה מרגיש כאילו, בואנה, מה זה הדבר הזה? עכשיו, אבל זה מותר! זה מותר, אבל לפעמים אתה מרגיש מה? אסור לך להגיד לבן אדם, בוא אתה תעשה בשבילי. צריך פה משנה זהירות בכל מיני דברים, כן? למשל, מישהו עשה לי את זה, אחד הרבנים שהוא מחמיר לא לפתוח קופסאות שימורים, בא אליי, סעודה שלישית, אתה יכול לפתוח בשבילי? כאילו, אני מקל בזה, אני מקל, אני פותח קופסאות שימור בשבת, אני רק מרוקן, אני חושב שאין בעיה, הוא מחמיר בזה. אגב, אותו רב, זה הפוך, הוא מקל בתי בשבת ואני מחמיר. אז אמרתי לו, אם אני פותח לך זה, אז אתה תשים לי תיון, כן? נחמנו לך, זה פה... מה הוא חושב, זה? צריך לעשות את זה גורמין לך. בקיצור, לא, מה שאני אומר, צריך משנה זהירות. קודם כל, לפני ההלכה צריך זהירות שהבן אדם לא ירגיש שהוא... נפגע, שלא ארגיש שהוא גוי של שבת, אז זה מה שלמדנו הלכה למעשה, חזקים וברוכים. חזק וברוך.